And let us really live proudly as Jews, true to our faith, a blessing to others regardless of their faith and let us go and change the world together. Thank you. תודה לרב זקס על המילים היפות האלה ועוד אין ספור סרטונים כאלה שרצים ברשת. ואנחנו לפני סיום חוזרים אל הרב אייל גריינר, ראש ישיבת פחות, הישיבה שהייתה כל כך קרובה לליבו, ששותפה גדולה של יהדות בריטניה. מילות סיכום שלך, אולי גם לנו, גם לתלמידים, מה אומרים היום לדור צעיר ונבוך? הרי זו הייתה הסוגיה שהטרידה אותו. מה אומרים לדור הבא של יהודים צעירים? מה המשימה שלנו לעת הזו? שלום סיוון, אני רוצה שנקשיב למשפטים של רש"י, מפרשת השבוע לפני כמה שבועות. התורה אומרת, ויצא יעקב מבאר שבע, אומר רש"י הקדוש, מלמד שיציאת צדיק עושה רושם. אם מקשיבים רגע למה שרש"י אומר, מלמד שיציאת צדיק עושה רושם, צדיק זה אדם שדואג שביציאתו יישאר רושם למה שהוא עשה. הרב זקס במהלך חייו דאג כל הזמן, שתמיד תמיד תמיד יישאר רישום, רושם לפעולות שלו, שהרוח תמשיך הלאה. וזאת המשימה שהוא מעביר לנו, לדאוג שדברינו יעשו רושם בעולם. בואו נשאיר חותם, בואו נשאיר הטבעה. בואו נמלא את הדפים שלנו בתכנים שיקחו את העולם, את העולם היהודי ואת העולם בכללותו, למקום של גאולה, של קריבת השם, של אור וטוב. תודה רבה הרב, תודה על הדברים ועל הערב כולו. תודה לישיבת טפחות ולאנשים הנפלאים שלה. תודה למוטי יגר, המנוע מאחורי הישיבה, חלק מהצופים מכירים את פועלו המבורך. תודה לנרי לוי על העיצובים והגרפיקה. תודה לאגף לתרבות יהודית במשרד להשכלה גבוהה ומשלימה. תודה כמובן לידידים מבריטניה, המקבית הבריטית, ה-UJIA. תודה למועצה האזורית, מרום גליל, ותודה לכם. נסיים במילותיו של הרב זקס עצמו. כשהוא פרש ב-2013 מתפקידו כרב הראשי, הוא התראיין ראיון סיכום והתבקש לומר מה העקרונות במשנתו. העיקרון הראשון, הוא אמר, העיקרון הראשון הוא שהיהדות אין בה את המילה טרגדיה. זו מילה יוונית, tragedy, יש אותה באנגלית. אין ביהדות את המילה טרגדיה, אבל יש בה את המילה תקווה. כי אנחנו לא מוכנים לומר, זאת גזירת גורל, זה זו דטרמיניזם, זוהי טרגדיה. זה סיפור יווני. סיפור יהודי הוא סיפור של תקווה. אנחנו לא אומרים כך נגזר, אנחנו אומרים, ותשובה, ותפילה, וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. קראתי את הדברים השבוע, והם uh, התחברו לי מאוד לתקופה הלא פשוטה שבה אנחנו נפגשים. כל אחד ודאי רואה את הערב הזה מביתו, uh, בריחוק, במסכים, אי אפשר כמעט להתקהל, להתכנס, ללמוד. גם הרב זקס הראוי למעמדים הרבה יותר גדולים uh, לזכרו. אבל הוא אומר לנו, העיקרון הראשון במשנתי הוא, אנחנו לא כפופים לגזרות גורל רשעיות של טרגדיה. אנחנו מסוגלים לפרוץ ולחיות חיים של תקווה. ב-1945 הוא אומר, העם היהודי היה יכול להכריז על הנכבה שלו. יכולנו להתיישב על הרצפה ולהתחיל לבכות, כמו שאויבינו עושים נכבה. עשו לנו, אכלו לנו, שתו לנו, אבל קמנו ונתעודד, קמנו ועשינו. גם במשבר הזה נדמה לי, התפיסה הזו שלא יכולה לעזור רבות לכולנו. תודה רבה לכם מישראל, מירושלים. בשורות.